טוב, תקשיבו, אני באתי רק כדי להעיף מבט, כן? ומה אני אגיד לכם? גם אני נפלתי, כמו הרבה אנשים אחרים לפניי. הגעתי למשה וגיא, וגיליתי שזה לא רק טרקטורונים. יש פה הכל. רכבי שטח, אופנועים, קטנועים, כביש, אפילו רכבים תפעוליים. הסתובבתי קצת בעולם תצוגה, עליתי על כמה דגמים כדי להרגיש, ואז זה קרה. גיא הגיע ואמר לי, יאללה אח שלי, בוא לסיבוב. עליתי על הכלי, ניוטרל, רוורס, שים קסדה. יצאתי לנסיעת מבחן בשטח. הכלי הרגיש מטורף, סופר חזק, קליל, זריז, מגייץ את כל המכשולים בשטח, בדיוק מה שדמיינתי. ווואלה, כשכבר חזרתי חזרה ואמרתי זהו, זה מה שאני לוקח איתי הביתה, גיא אמר לי, בוא תנסה את ה-SP400. הוא הביא לי את המפתחות לאקסס SP400. עליתי עליו, יצאתי לנסיעת מבחן בשטח, והאמת שגם הוא הרגיש מדהים. אבל יש משהו באקסס 800 שקנה אותי ולא הצלחתי לחזור אחורה, במיוחד זה שיש לו מושב אחורי ואני יכול לקחת איתי את הבת זוג או את אחד החברים, אז לא הייתה ברירה. נכנסתי למשרד של גיא, קיבלתי שירות מדהים וכמובן שבסופו של דבר גם רכשתי. אז אם אתם שוקלים לקנות טרקטורון, אופנוע, קטנוע או כל מה שבא לכם עליו, פשוט תגיעו לכאן, יש פה מבחר מדהים, יחס חם, ותאמינו לי אחרי סיבוב אחד אתם כבר לא תחשבו פעמיים. אז שימו בווייז משה וגיא טרקטורונים ותודו לי אחר כך.